בתנ״ך כתוב, ונשמרתם לנפשותיכם. כלומר, זה שאתה סומך בסוף על הקדוש ברוך הוא, צריך להבטיח דברים ארציים בשביל שנוכל להתקיים. מיקום לא מייצר את הביטחון הראוי. מה שמייצר את הביטחון הראוי באמת, זה יכולתנו לדבוק אחד בשני, והיכולת שלנו להגן על עצמנו. ובעיניי, התעודת ביטוח הזו מדינת ישראל היא השורה התחתונה של המוטיבציה. זהו. עברתי את כל המלחמות. 67, 73, מלחמות ההתשה, 82, אני לא יודע. ואת מה בצנתה עשיתי בשירות הצבאי. אני חושב שהייתה לי הזכות לשרת. זה נכון שאתה מגיע לצבא בכוח החוק, אבל תחושת השליחות והשירות, כשאתה בוחן אותה, הן מונעות באיזשהו מקום מתחושה עמוקה מאוד של תחושת שליחות. אנשים היום בהחלט מאלה שאני הגייסתי איתם, גם במהלך השירות הצבאי וגם במהלך השירות במשרד, איכות יוצאת מהכלל. כנראה את מרבית מעשיהם אף אחד לא ידע ואף אחד לא יכיר, אבל זה שירות ויש שליחות של אמת, כי הם לא מקבלים ציונים לשבח, הם לא מקבלים דרגות. אבל הייתה לי באמת הזכות לעבוד עם אנשים יוצאים מהכלל. ברור שצריך לעשות, אז הולכים ועושים. בסוף זה הלקח, זה זה הקו באדמה שאתה יוצר, הוא תהליך העשייה ולא הדיבורים. ולכן אם אתה שואל אותי מה המסרים שצריך להשאיר, המסרים לא צריכים להיות בינלאומיים, ולא בדיבורים, ולא במסרים. זה בעשייה. אם אתה יכול לעשות את זה בדוגמה אישית, עדיף. תאמין לי, מה שרואים בדוגמה אישית, לא צריך לנאום. רואים ומבינים.